שלום ותודה שאתם מצטרפים אלינו לתוכנית שנייה בשרשרת שעוסקת בעולם הטבע הישראלי. התחיל אותה אלון מאיר. במהלכה נוצרים מפגשים ורעיונות עם אנשי טבע, חובבי טבע, משוגעים. כל מיני דמויות, אם זה פקחים, וטרינרים, עובדי החברה להגנת הטבע או רשות שמורות הטבע, צלמים, אנשים פרטיים, זה יכול להיות המון המון דברים. ואנחנו בשרשרת שעוברת מאחד לשני, אז אלון התחיל אותה בפרק הקודם, והיום אני ממשיך אותה עם אדם שאני מאוד מאוד אוהב את העבודה שלו, היא מאוד מגוונת בעיניי, ואני בעיקר אוהב את מה שהוא כותב ומפרסם. שלום לאלדד גולן. שלום שלום ותודה רבה על הפרגון. אז ספר, צלם טבע, מדריך טיולים, די-ג'יי, טבח. החלטוריסט שתפגוש בחיים שלך. תסדר לי את הרשימה, איך אתה מדרג את זה? מה אתה קודם? קודם כל, שתי הרגליים הכלכליות שלי זה מתרגם לשוק המדיה ומדריך צפרות, אפשר להגיד. מדריך טיולים וצפרות. אז, מתרגם אני עוסק בזה, די-ג'יי אני בקושי עוסק בזה כבר. וגם קשור קצת לנושא, כי ביום שעברתי לעין גדי, לגור כאן פול טיים, זה היה לא גט חד משמעי, אבל הרבה מהקונקשנים הסייקל הזה של התקלוטים ירד, וגם ההתכוונות ירדה. אני הרי לא הייתי לא צפר ולא מדריך טיולים ולא שום דבר, עברתי לעין גדי רגע, ב-2014. לפני שאתה עובר לעין גדי, אתה בכלל במקור ממשמר העמק, מעמק יזרעאל. אני מעמק יזרעאל, המופצץ, והמעבר, מתי הוא קרה? ב-2014. עשור שאתה בנגב, ירדת מהצפון דרומה. לא נגב, לא נגב, כבר מדבר יהודה. יהודה. סליחה, מדבר יהודה. עשור, והגעתי לפה בשביל לנהל את המטבח של בית ספר שדה, הייתי בסיומם של הרבה שנים של טבח ומטבחים, וככה נחתתי כאן, ואף אחד לא ייעד אותי לצאת עם משקפת ועם מצלמה לראות ציפורים. גם אני אפילו לא חשדתי בזה, ובטח לא פינטזתי על זה, אבל זה מה שיצא בסוף. אמרת לי באיזו שיחה שלנו שבעצם ההתלהבות מהמפגש עם המדבר זה מה שהפך אותך לצלם ולמדריך טבע נכון. וצפר. אז עמק יזרעאל זה אחת הנקודות הכי מעניינות, אני חושב, לאוהבי טבע, לצפרים. חד מה משמעית. קרה שדווקא הירידה למדבר יהודה הדליקה את זה? אז אני אעשה סדר. צפר זה לא נהייתי פה, כי הייתי הרבה לפני זה. הצפר זה מילדות, עוד היה עם אבא שלי, כשהייתי בן 7 ו8, כבר היינו הולכים לטיבועים ומסתובבים ומכירים, והיה מגדיר במשקפת תמיד באוטו. אז צפר הייתי, ובשנותיי האחרונות בעמק יזרעאל הייתי במגמת התחזקות מאוד של התחום הזה, כי כן, באמת שם גן עדן לצפרות. המעבר כאן בעצם נתן לי ככה, א', שלא ידעתי שזה קורה בזמן אמת, אבל רכשתי מצלמה משומשת שנועדה רק לתעד את הציפורים ולאפשר לי להתקדם ולפתור כל מיני חידות בשטח, ואולי גם להשיג אישור על תצפיות שוות. כלומר זה היה כלי תיעודי לצפרות, אבל היופי של המקום, וזה שגם אתה עובר ממקום שחיית בו כל החיים במדינה למקום לא מוכר, אז זה היה בומבה רצינית, ומצאתי את עצמי מתרוצץ פה בשמורות ובנחלים כמו משוגע, ומתעד פה משוגע, וגם מהר מאוד ראיתי שאני לא מצלם רק ציפורים. אז בעצם נפתח לי הדבר הזה של צילום טבע דווקא פחות ב-level האסתטי ויותר ב-level של טקסונום חובב, שכל חגב וכל פרפר וכל חיפושית שהוא רואה הוא נורא רוצה לדעת מה הם. זאת אומרת, הצילום הוא לצורך זיהוי. היום כבר לא, אני מאוד אבל אכפת לי אז, גם מהאסתטיקה, ואני מחפש את הקומפוזיציה, ואני רוצה לפעמים בשעות של תאורה נמוכה בשביל לתפוס את האהובים ליד המצוק הזה, או בשביל לחפש את הצבעים במטע הזה. אז יש לי גם את הדפקות של הצלם שיוצא ומצלם בפעם ה-400 מיליון באותו מקום, באותה שעה, את אותם אובייקטים, רק בגלל שהוא מחכה לטוויסט הקטן שיביא לו את הסיפור המושלם, את השרם המושלם וכו' וכו'.
זה גם שיחות אינסופיות על עדשות ועל תוכנות להפחתת רעשים ועל כל מיני דברים, אבל עדיין המקום שאני בא ממנו זה המקום של החובב חיות שמטייל ורואה פרחים וחיות ופשוט מתעד אותם ורוצה לזהות אותם ורוצה להבין אותם יותר טוב, אז אלעד, אתה די לא לפני... יושב על שום משבצת קלאסית, אני חושש. אבל יש לך את המשבצת של הצפר, כי נכון. לפני ממש כמה שבועות פרסמת שהשלמת את האתגר ה-400 של איברד. מי שלא מכיר, אתגר של צפרים, לראות לפחות 400 ציפורים שונות בישראל במהלך שנה אחת, ועשית על זה איזשהו וי וציינת את זה אני לפחות התרשמתי פוסט במין ציני הנחת בטקסט. רווחה כזאת. זה מעיק, זה כיף. לא לגמרי הבנתי מה הכוח המניע תראה, כאן.